דלקת מפרקים פסוריאטית מתבטאת בשילובם של תסמינים נפוצים של דלקת מפרקים בשילוב עם תסמינים של מחלת הפסוריאזיס. על התסמינים של המחלה ודרכי אבחונה בסרטון הבא. אז מתי חולה פסוריאזיס צריך לחשוב או לחשוד שאולי הוא מפתח דלקת מפרקים? אז יש באמת, דווקא בהקשר הזה, פותחו בשנים האחרונות כל מיני שאלונים. השאלות הן למשל, האם פעם סבלת או אתה סובל מנפיחות במפרק כלשהו, מכאב במפרק כלשהו, האם יש לך כאבי גב, שיכולים אולי לכוון בכיוון של דלקת מפרקים פסוריאטית. יש אפילו אחד השאלונים, יש תמונה של המפרקים, שבו החולה מסמן את המפרקים שכואבים לו או שנפוחים. אם באמת התשובה לשאלות שציינתי קודם, כאב, נפיחות, נוקשות בוקר, מעל לשעה, כאבי גב עם נוקשות בוקר, אז צריך לפנות לרומטולוג. אם חולה פסוריאטי מתייצג עם כאבי מפרקים בעלי אופי דלקתי, במיוחד במפרקים השכיחים שמעורבים בדלקת מפרקים פסוריאטית, כמו המפרקים המרוחקים של אצבעות הידיים, או אם התמונה מתאימה לצורות השונות שאנחנו מכירים של דלקת מפרקים פסוריאטית, או מעורבות של מספר מפרקים אסימטרית, או מעורבות רב מפרקית, או לסירוגין מעורבות של אגן ועמוד השדרה, אז אנחנו צריכים להתקדם הלאה בבדיקות המעבדה. בדיקות המעבדה עשויות להראות עלייה במדדי הדלקת הלא ספציפיים, כמו למשל שקיעת דם, או בדיקה אחרת שנקראת CRP. אין בדיקה ייחודית לפסוריאטיק ארתרייטיס, ובעצם ההבחנה נעשית דרך השלילה. אנחנו בודקים את הבדיקות, בדיקה כמו למשל רומטויד פקטור, הגורם השגרונתית, או אנטי-CCP, שהן בדיקות טיפוסיות לסוג אחר של דלקת מפרקים, שנקראת דלקת מפרקים שגרונתית, ודווקא אם הם שלילים, זה יחזק את ההבחנה של דלקת מפרקים פסוריאטית. על בסיס ההבנה של כל מה שאמרתי עכשיו, פותחו קריטריונים שבאים לעזור לנו להבחן דלקת מפרקים פסוריאטית, והקריטריונים האלה כוללים את המאפיינים השכיחים שציינתי קודם, דלקת במפרק, דלקת בגידים, מעורבות של עמוד השדרה, בנוכחות פסוריאזיס, או בנוכחות סיפור משפחתי של פסוריאזיס. יש גם עוד קריטריון שכולל את האצבע נקניקיה, שהיא הנפיחות של כל האצבע, שהיא מאוד טיפוסית לדלקת מפרקים פסוריאטית. מעורבות של ציפורניים על רקע של פסוריאזיס ולא פטרת. ובעזרת הקריטריונים האלה אנחנו לרוב מסוגלים לקבוע את ההבחנה, ובהתאם להבחנה כמובן להתוות את הטיפול המתאים לחולה.